כל פעם אני מתחיל לטרללה. בואו נראה מה אחרי טרללה. טונק סאור. רק טונק סאור. בומברדילו קרוקודילו. הופה. יש פה ברוב פטפים. נו. וואו, מה זה? עיגול. רק עיגול. מה זה? אני מעביר בקושי רואים את זה. מה עשיתי שם? טרופס. שמעתם מה הוא אמר? יאללה. מה יש עכשיו? מה זה? תסתכלו, הכל נהיה שחור. מה קורה שם? עשיתי, סתם קשקשתי שם והכל נהיה שחור. וואו. אז חוזר אחורה. עכשיו, ניסיתי לכתוב על אבל יצא לי אלי.